נורמלי, ריקוד מעגל, שר פבלו רוזנברג, ריקוד שלי. אנחנו מתחילים על קו המעגל ברגל ימין, לריקוד יש שלושה חלקים. לפני שהריקוד מתחיל אנחנו ככה עומדים בתנוחה ספרדית ומחליפים ידיים עם אצבע צרידה, אנחנו נעשה את זה שוב בהמשך ואני אדגים איך זה משתלב. בימין על קו המעגל, אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה. שמאל נכנסת פנימה וימין לאחור. דרוך לאחור ענף וסכל בימין, אנחנו יוצאים החוצה בפתח סכל סובב. פתח סכל סובב ימין. בואו נעשה את זה שוב ברצף, חלק ראשון. אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה. פנימה לאחור ענף. סכל, פתח סכל סיבוב ושוב. אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה. פנימה וענף. סכל, פתח סכל סיבוב ימין. זה חלק ראשון, אנחנו ממשיכים לחלק שני. על קו המעגל שלושה צעדים בימין. שלושה צעדים בימין, אנחנו מסיימים פנים החוצה ועושים כפיפה בשמאל, לפנים ולאחור. אותו דבר על קו המעגל בשמאל, אחת, שתיים, שלוש, וכשהפנים פנימה, כפיפה לפנים ולאחור. סיום החלק הזה, אני נכנס פנימה בנקודות. נקודה בימין, נקודה בשמאל, סיכול, סיבוב ימינה בשתי ספירות. נעשה את כל החלק הזה ברצף. על קו המעגל, ימין, שמאל, ימין. החוצה, אותו דבר. שמאל, שתיים, שלוש, כפיפה לפנים ולאחור. נקודה, נקודה, סיכול, סיבוב החוצה בשתי ספירות. זה חלק שני. חלק שלישי הגענו, שזה הפזמון של השיר. על קו המעגל ברגל ימין, ארבעה צעדים ואנחנו פונים. אחת לפנים, אחת לאחור. אני עכשיו עם הגב לכיוון ההתקדמות. אני ממשיך ללכת אחורה, שב, נטר על ימין, ושמאל עושה צ'ה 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 לאחור. מכאן אני ממשיך בימין, משקל לאחור שני סיכולים, וציר לשמאל מסיים עם פנים למרכז. אנחנו נעשה את כל הקטע הזה שוב, על קו המעגל בימין. אחת לפנים, אחת לאחור, שב, ימין, צ'ה צ'ה בשמאל, משקל, שני סיכולים, וציר לשמאל 3-4. סיימתי עם פנים למרכז. המשך הפזמון אני נכנס פנימה בצ'ה צ'ה צ'ה וסיכול. צ'ה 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 סיכול. צ'ה צ'ה צ'ה. מכאן אני פונה לכתף ימין. אחת, שתיים. סיימתי עם פנים למרכז. מוסיף משקל, משקל, ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע. סגור בימין עם מחיית כף. בואו נעשה שוב את הכניסה והיציאה. צ'ה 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 פנימה. צ'ה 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 סיכול, צ'ה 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 פונים ימין, משקל משקל ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע, סגור. בואו נעשה את כל הפזמון ברצף, זה סך הכל הפזמון. על קו המעגל, אחת לפנים, אחת לאחור, שב ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, משקל, סיכול סיכול, ציר וצ'ה צ'ה פנימה. צ'ה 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 סיכול שתיים, צ'ה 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 פונים שתיים, משקל משקל, ריבוע שתיים, שלוש, ארבע. זה סוף החלק השלישי. יש לנו סיומת קטנה לריקוד. על קו המעגל אני דורך על ימין עם ניטור קל, דרוך סיכול בשמאל, דרוך סיכול בימין. אני שומר על כתף ימין למרכז ועושה משקל וציר. משקל, ציר, שלוש, ארבע, וסוגר. כשיד שמאל למעלה, מכאן יש לי עוד שהייה עם ציל של קסטניות, אני מחליף את הידיים עם אצבע צרידה, זו תנועה ככה של ריקוד ספרדי. בואו נעשה את הסיום, דרוך ניטור עם סיכול, דרוך נטר סכל, דרוך נטר סכל, משקל, ציר, שלוש, ארבע, סגור, החלף. זה כל הריקוד, נורמלי. רציתי להביא לך טבעת, לתת לך לדעת, היום זה היום. רציתי להצמיח כנפיים, לשים משקפיים, כמו זבוב בחלון. ניסיתי לעקור את הדלת, דמיינתי מה יביא לך תועלת, מלחמה או שלום. בטח שאני לא נורמלי, אבל מי כאן נורמלי במזרח התיכון. מוטרף יותר מסלמדור דני, עושה רק מה שבא לי, אין לי שום היגיון.
רציתי לנתק את הזרם שועל בתוך קרם מחליט במקום רציתי להצמיח קרניים לצעוד על המים מול כוכב במרום ניסיתי לעקוף את הדלת דמיינתי שאותי את שואלת מלחמה או שלום בטח שאני לא נורמלי אבל מי כאן נורמלי במזרח התיכון מוטרף יותר מסלבדור דני עושה רק מה שבא